אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם. אבא טוב. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה. אבא, אני רוצה לחזור אליי, למצוא אותך שם איתי במקור שלי. אני טוב גמור אבא, ושם אני מאמין בעצמי. ביבו, מה אתה אומר? הדייג אוהב את הדגים? הוא אוהב אותם במאכל, אבל הוא לא אוהב אותם בלב.